אין תחושה חלשה של יש, יש תחושה חזקה של אין. זה לא באמת אורן חזן שר כאן, למרות שהוא עושה ליפסינג משכנע עם השפתיים. זה אריק ברמן שחוזר אחרי 5 שנים של שקט יחסי. אתם זוכרים אותו מצוין מצמרת הפלייליסט של גלגלת? רק שמעצמית איזו אישה אמרה לי שבכלל זה לא כדאי לי. בזמן הזה ברמן צבר הרבה בבטן על מה שקורה במדינה. השיר הראשון שלו נקרא הלא כלום, עוסק בתרבות השום דבר שהשתלטה על החברה והכנסת. על סוסו הוא מתרברר, הלא כלום. אורן חזן, אחד הנציגים הבולטים של הז'אנר, זורם עם הביקורת, משתתף בקליפ וגם מדקלם את המילים שיוצאות ממש נגדו. שיקור על המרפסת, מפזר פחדים באדמה. חזן הוא לא היחיד שחוטף מברמן, גם לי גרינר כאן מדקלמת בהומור עצמי שורות שיוצאות נגד מפורסמי האינסטנט והתרבות שהם מייצגים. אני רוצה לראות אותו, כשאחרים יודעים שהוא לא כלום, ומעריצים אותו על כך שהוא לא כלום יותר מוזר ולא כלום יותר לא כלום. מסכי טלוויזיה ישנים מוקרנים קטעים מדיוני הכנסת, גם אביבית בר זוהר שם ונוחי דנקנר. ויש את העיתונאי נתן זהבי ואת לירן חולצה אפורה, שברמן עומד הפעם מאחוריו. למה הם הסכימו לזרום עם הבדיחה העצמית? לי גרינר תמיד הייתה חזקה במודעות עצמית, אבל חבר הכנסת חזן, הוא אומר לנו הערב. הטקסט מאוד התחבר לי עם הדרך שלי ליישר את הממסד. לציבור יש ביקורת גדולה כלפי נבחרי הציבור, ואנחנו יכולים לבחור בשתי דרכים, או להתעלם מזה או להציף את זה. ואני בוחר לתקן את המעוות. כמו שאמרתי, תמיד יש גם שמאלנים שהם בסדר.